progress to Knotut. כשאנחנו באבות, עוד פעם. ראינו. רגע. נראות למה זה לא עובד. יש לו כל מיני תרגילים כאלה שלנו. מה זה? התחלנו את קטע ב'. זהו מאמר חזק, שלא טובות תקנו אבות להם חגת, שנמשך מהם אהבה ויראה ורחמנות, שמאמר מצחק יעקב. כן, אז אנחנו במאמר, במאמר הוספרתם לכם עם עברת השבת, וכפי שאתה אמרת, אנחנו נתן לי את העמוד אצלך, קפץ לי איזה עמוד זה? 70? 70, תן לי שנייה, קפץ לי פה. אמרתי לך מה אור חיים אומר על העניין הזה של האדם את הסדר שאדם חייב כרת? או לא? תגיד, נו. אז אור חיים אומר, זה חידוש די גדול, שאם אדם חייב כרת, אז האדם יגיד, זהו, אני חייב כרת, מה אני יכול לעשות עכשיו מה שאני רוצה, ממילא אני כבר חייב כרת. אז הוא אומר, לא, זה כרת זה רק במצווה הזאת שאתה עברת עליה, ויש ענפים לעץ הזה, ובענפים אחרים אתה יכול להמשיך. כמובן, אתה יכול לחזור גם בתשובה, אבל אז זה לא אומר, אחרת האדם יגיד, זהו, התחייבתי בכרת. תחת הלב. תחת הלב עכשיו, לא. הכרת הוא רק בענף, לכן האדם עץ השדה, בענף מסוים אתה חייב כרת. אבל שאר הענפים אתה עדיין יכול לפעול. השאלה אם זה שייך, זה משנה גם איזה מצווה אולי. יש קראת אולי שקוראת את כל הסיפור. לא, זה מה שאומר שלא, אין דבר כזה שקוראת את כל העניין. אור החיים בפרשה. אז אנחנו התחלנו את המאמר שהוספרתם לכם, והבנו מאדמור הזקן, פועץ השדה, כן. הבנו מאדמור הזקן שהתקופה הזאת של ספירת העומר היא תקופה שבה בעצם אנחנו אמורים את ה... אנחנו אמורים לא רק לספור את הימים, אלא גם... וספרתם לישון בהירות אבן ספיר, אתמול הייתי בטיול עם הכיתה, זה היה יישוב אבן ספיר, שישוב בערי ירושלים, ציר המעיינות שם. אז ספיר מלשון בהירות, זאת אומרת, ספרתם לכם זה להמשיך את העשר ספירות, שנקראות ספירות כי גם לישון בהירות, שהשמיים מספרים כבוד כל, שהעירו לכם למטה. אז המהלך הוא שספירת העומר נמצאת בין פסח לשבועות. ואמרנו, פסח זה רצו ושבועות זה שוב. פסח זה השם נגלה למלך ולכם, מלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, ועל ידי זה הם רצו אחריו בתשוקה גדולה, בחיפזון גדול. ושבועות זה הקדוש ברוך הוא מתגלה על הר סיני, במילא מגלה שוב, מגלה מה הוא רוצה מאיתנו. וספירת העומר היא באמצע, בתווך. אמר אדמור זקן שהעניין של פסח, רצו, זה לא רק פעם בשנה או פעם בהיסטוריה, אלא בכל דור ודור, בכל יום ויום, שקריאת שמע ואהבת זה הזמן, הזמן היומי שיהודי אמור להגיע לרצו. וזה על ידי התבוננות, והתבוננות מי ברוך שאמר, פסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע, על ידי זה הוא מגיע לרצו, תשוקה ואהבת, הוא רוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. בהקשר לזה הוא המשיך את העניין של אבות, תפילות אבות תקנום, שהתפילות יש בהם פסוקים שונים שמיוסדים על האבות. מה זה אבות? כן. בדיוק. שאבות זה אברהם, יצחק ויעקב, זה כנגד חסד, גבורה, תפארת, שזה אהבה, יראה ורחמים. ובתוך התפילה שזורים בעצם פסוקים שונים שאמורים לעורר בנו את שלושת הרגשות הללו. את המידות הללו. אוקיי, אז בואו נראה את זה מההתחלה של בית מהר. זהו מאמר אזל תפילות אבות תקנום, פירוש אבות הם חגת, חסד גבורה תפארת, שנמשך מהם אהבה, אווירה ורחמנות. כן? כי חסד זה אהבה, וגבורה זה הפנימיות של זה, זה יראה, ותפארת, הפנימיות של זה רחמנות, ודרך אגב, שבוע אנחנו נמצאים בתוך תפארת. זה המידה שאנחנו אמורים להתעסק איתה, שהם אברהם, יצחק ויעקב. והיינו שכל התפילה היא בגימל מיני פסוקים. היינו פסוקים של חסד שנעשה מהם בקריאת שמע ואהבת וכולי, על ידי ההתבוננות כנ"ל שדיברנו אתמול, שהוא בחינת אברהם אוהבי, להיות גילוי אהבה בנפש, בחינת רצו. ועל ידי זה אחר כך, מה עושים עם האהבה הזאת? היו הדברים האלה שהולכים לצווחה היום וכולי, ודיברת בם. זאת אומרת, שתיקח את האהבה הזאת, ואיתה תיגש ללמוד תורה, ואיתה תעשה מצווה.
ואף שבפרשה שנייה כתיבה סבתא דגניך, אז אם ככה אני צריך גם ללכת לעבודה. עם כל זה נעשה תורתן כבר ומחתם הרי. כן, שאדם יודע, יש לו רצון להידבק בקדוש ברוך הוא, אז במילא הוא עושה את התורה שלו כבע ואת המלאכה שלו, רק מה שצריך. אבל האמת יש צריך לזכור שפעם עם ישראל ברובו הגדול עסק בעבודת האדמה, בין בצון בין בצומח, חלק גדול מהמצוות. הנה אנחנו עכשיו בשנת שמיטה, יש תרומות ומעשרות, יש לקט שרה ופאה וכולי וכולי, אז זה לא איזה עבודה בלבד, זה דווקא אלה שעבדו בעבודת האדמה היה להם הרבה מצוות ש... נכון, אבל גם אלה שעובדים באדמה, סוף כל סוף, תורתן כבר, מלאכתם הרי, זו בראש שלך. זאת אומרת, מה העיקר אצלך? העיקר אצלך זה הכסף שתעשה מהאדמה, או העיקר שלך זה התורה, והאדמה זה אמצעי שיהיה לך פרנסה וראה וכו'. אגב, חתם סופר, פעם דיברתי איתך על זה, חתם סופר אומר שעבודה בארץ ישראל ועבודת האדמה, זה מצווה. מצווה בפני. בחוץ לארץ אין עניין, בחוץ לארץ תלמד. אין עניין עבודה. תלמד, אבל בארץ, אז זה לא כמו שהיום אדם עובד באייטק, לא מדבר מי שעובד בחינוך זה פשיטה, אבל מי שעובד באייטק, אז הוא באייטק, אבל יהודים שעזו, חיכה לגשם, והתפלל שיהיה גשם, וכולי וכולי, עשרות מצוות קשורות לעבודת האדמה הזה, אז זה לא הייתה עבודה בלבד. לכן גם אם הוא עבד הרבה, בסופו של דבר... עוד פעם, זה לא עניין של הרבה, זאת אומרת, גם כשאתה עוסק במצווה, נגיד של חקלאות, של עבודת האדמה, אז זה תלוי מה בראש שלך, זאת אומרת, מה העיקר אצלך? העיקר אחד שאתה עושה מצווה, אני מיישב את הארץ, אני קשור לקדוש ברוך הוא, אני יש לי תורה ומצוות, או העיקר זה, תשמע, אני צריך לעשות את זה, זה הזדמנות לך לעשות את זה, אנחנו... בהחלט, הפוך, שירוויח הרבה, רק שזה יהיה הרי, שזה יהיה אמצעי ולא עיקר. בראש שלו זה אמצעי צריך להיות. וזהו, כי האדם עץ השדה, שהוא כמו אילן הצומח בארץ, שהעיקר הוא הפרי שעליו, ובכל זה יש לו גם קוצין ועלים וגוף האילן, והעיקר הוא רק הפירות כולה. כמו כן, האדם, העיקר הוא הפרי, העיקר הוא הפרי, היינו תורה ומצוות, כלומר, זל, מהי פרי? מצוות. וזהו עניין תורתן קבע. ושאר כל צרכי גופו הם כמו עלים לגבי הפרי, וזה נעשה הכל. לא צריך יותר מדי עלים. וזה עניין הכל, וזה נעשה הכל מבחינת ואהב תחולה. וזה שיהודי אוהב את הקדוש, הוא רוצה להידבק בקדוש, בכל כל שאר הדברים, זה רק אמצעי, זה לא העיקר. שהוא בחינת אברהם. אז זה היה סוג אחד של פסוקים שנמצא בתפילה, שמעורר אהבה. אתה חי כדי לחיות, או אתה חי כדי לאכול. וכן יצחק, בחינת גבורה, שנעשה מזה בחינת עירה בנפש פחד יצחק. יש פסוקים שמעוררים עירה. ובחינת יעקב ובחינת רחמנות, שזה פסוקים שמעוררים רחמנות. דיינו, מי שליבו כלב האבן, בדיוק כמו שכתוב, ליבו כלב האבן. כן, שאף שמתבונן בכון הנעל, לא יבוא לבחינת ואהבת שבקריאת שמע, למה זה קורה לו? יש לו מה שנקרא טמטום הלב, מחמת שקשור מאוד באבלי העולם, להיות יש בדבר בפני עצמו, מחמת זה ליבו כלב האבן. זאת אומרת שבן אדם, אם הוא עסוק יותר מדי בתאוות עולם הזה, אז הוא חושב, טוב, מה, אבל זה מה הבעיה? זה הכל כשר, זה הכל הכשר הבדת, זה הכל זה. אבל צריך לדעת שכשקשורים מאוד באבלי עולם, יש לזה גם מחיר ברוחניות. המחיר ברוחניות זה שבסוף נעשים נתומים לענייני קדושה. זה לא הולך, אי אפשר ביחד. באמת בפרשת קדושים שקראנו, לא שיש מחלוקת, אבל יש נפקא מינה בין מה רש"י אמר על קדושים ומה אומר הרמב"ן. רש"י אומר, תרחקו מהעריות, כן? זה לא מהעריות. הרמב"ן אומר, כן, בסדר, זה פשיטה. אבל מה עוד צריך? קדש את עצמך במותר לך. קדש את עצמך במותר לך. מצוות עשה, הוא אומר. כן. הוא אומר שזה מצוות עשה. קדש את עצמך במותר לך. כן, וזה בדיוק הנקודה, שאם אדם לא מקדש את עצמו במותר לו, אז הוא גולש לאט לאט. נבל ברשות התורה, הרמב"ן קורא לו, נבל ברשות התורה. כי ברוך השם, איך אומרים,
לפחות האנשים יראי שמיים דתיים לא נכשלים בעריות, כן? בדברו במקרים, חוץ מכמה רבנים שזה קורה לו. אבל לחיות חיים שבמותר לך, בהם תתקדש, זה משימה, כן? כן, כמו שחזים אמרו, מה שאסור אסור, ומה שמותר מיותר. זה עניין גדול בפני עצמו. אזי היצא לזה הוא, מה עושים בן אדם שיש לו, יש לו לב אטום, והוא קשור לעניין העולם הזה, מה פחות היעד עכשיו, אז היצא לזה הוא לעורר רחמים רבים על נפשו, כמו שכתוב, ליעקב אשר פדה את אברהם, כן, למדנו את זה בפרק למד בבטניה, יעקב זה הולך מידת הרחמים, אברהם מידת אהבה, וכשאין, כשלא מצליחים לאהוב, אז צריך לעורר רחמים, ואז הרחמים פודה את האהבה. חודש טוב. וזהו על ידי פסוקי רחמנות שבתפילה. והוא, למשל, המלך אמרומיו, לבדו מאז, המשובר ברחמך, הרבים רחם עלינו, אבינו אב הרחם הרחם עלינו, תן בינה להבין ולהשכיל, ואחר כך כתוב ולא נבוש לעולם ועד, כל אלה לפני קריאת שמע. פירוש, כל הכבוד, כל הכבוד, חבר'ה, במוד, במוד. אנחנו צריכים עוד כמה כמוך. עניינים? מי אתה? אתה רוצה להכין לך איזה כוס קפה? כן. כדאי. שיהיה מי לדבר פשוט, אתה יודע. פירוש, כי הנה כתיב, כי לא יראני האדם וחי. פשט, אדם לא יכול לראות הקדוש ברוך הוא. לא יראני את האדם וחי. אמרו רזל, בחייהם אינם רואים, מיתתם רואים. למה? כי בחייהם שהנפש מלובש בגוף ומחסה ומסתיר עליו להיות נראה לו, זה העולם, יש דבר בפני עצמו, אבל בצאת הנפש מהגוף, אזי רואים שבאמת הכל היה בלוף. כן? עובדים עלינו מה שנקרא. ואז באמת הוא רואה את מהותו ועצמותו חולה, היה עובה ויהיה בלי שום שינוי ואין שום דבר יכול להלבישו כלל להסתירו. והיה מקח טעות לגמרי מה שהיה נראה לו העולם, ליש בדבר בפני עצמו. באיזה עמוד אנחנו? אנחנו בעמוד 70. זה, כן, אחד ה... אבל אם אדם חי נכון, זה לא בלוק, זה לא מקח טעות, כי הקדוש ברוך הוא רצה דירה בתחתונים, רצה ש... טוב, יכול להיות שהמאמר הזה לא נאמר לך. דבר אנשים, אנחנו מדברים על אנשים... לא, אני אומר, אנשים, אתה יודע, פשוטים כמונו, שהעולם מצליח לשים להם רגל. לא נאמר שלי. אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל מיני, העולם עושה לנו טריקים, חביב. לא, בשביל זה אמרתי, אני שם אותו מרומם משום מעם. אנחנו אנשים פשוטים, אתה יודע, העולם מצליח לעשות לנו מצפים רגל פה, רגל שם, ואנחנו מחזיקים העולם פתאום, נבלים העולם פתאום, מה יגיד העולם, מה יגידו אנשים, וכו' וכו'. ואחר כך אתה רואה, כשמתגלה את האמת, אז פתאום הוא איזה בלוף הכל היה. עולם הפוך ראיתי, כמו שכתוב ב... ואז היה בושה גדולה עד למאוד, על שכל מחשבותיו ומגמותיו היו בעובלי עולם ובעסקיו, כאילו הוא דבר בפני עצמו ממש, והוא חוצפה ועזה גדולה כו'. כן, זה ממש חוצפה, העולם משקר. אולי נקרא אלמה דשיקרה. העולם משקר, העולם עובד עלינו, ואנחנו קונים את הסיפור הזה. לא שקרן, שקרן בן שקרן. אתה רואה שהשקר הוא לא, יש לו גם חוצפה, כאילו לומר שאני האמת. כמו שברוסיה היה פעם בזמנו, העיתון של העיתון של המדינה, ברית המועצות, היה נקרא פראבדה. פראבדה זה אמת. היה שם הכל חוץ מאמת. כמו האמת שהיה פה. בדיוק. זה חבר של האמת שהיה שם, אותו קבוצה, הם הגיעו רק לפה. רק התאריך. עד במה היה עכשיו, לא? והפראבדה הזה ממשיך, אתה רואה שהוא משחק בכל העולם ואומר, אני האמת. ולאור אומרים חושך, ולחושך קוראים אור. מי נאור? באנשים מאמינים. נכון. 70. ולכן בקשתנו... לקראת סוף העמוד.
ולכן בקשתנו ברחמך הרבים רחם עלינו, ותן בליבנו בינה, היינו להבין דבר מתוך דבר, היינו אף בעוד שהנשמה מלובש בגוף יבין ויזכיל שבאמת הכל בטל בתכלית, כמו קודם שנברא העולם, בלי שום שינוי ממש כנל, ולא נבוש לעולם ועד, כדי שלא יהיה אחר כך הבושה לעולם ועד. וזהו ליעקב אשר פדה את אברהם. אתה מעורר את הרחמים על הנפש אלוקית שלך שצריכה לחיות בכזה שקר, על השכינה שחיה בכזה שקר, ועל ידי זה, על ידי שמבקשים רחמים ומעורים רחמים, על ידי זה פודים את האהבה, אהבה לקדוש ברוך. ג' והנה כל הנעל, הרב אזרחי, בשיחות שלו, והרב בירושלים, כן, הרב אזרחי, הוא אומר, אדם בא לתפילה, מתפלל, הקדוש ברוך הוא, הכל ממנו, יודע וזה, הוא אומר, תפילה, נכנס לאוטו, פותח את החדשות, אוי, מה ערפאת עושה, מה, רגע, ישני שתי דקות אמרת, זה הכל מהקדוש ברוך הוא, פתאום זה ערפאת עושה. אז איך אומרים? זה צריך להמשיך את מה שאמרת בתפילה. בהחלט. והנה כל הנעל, שהוא בחינת רצו יציאת מצרים, מה דיברנו, מה היה כל האריכות הדיבור על זה? שפסח זה יציאת מצרים, זה בחינת רצו, והרצו הזה הוא לא רק פעם בשנה בפסח, אלא הוא כל יום, מתי? בתפילה. מקריאת שמע, ואהבת. פעם מקבל ממשיך על הבקודו התברך. אומר... והנה כל הנעל הוא שהוא בחינת רצו יציאת מצרים, אינו אלא לנפש האלוקית בלבד, שהיא בבחינת גלות בתוך מצרים וגבולים המכסים כולה. משחד חביה, נכון. כמו שאמר פרעה, לא ידעתי תוואי כולה. כמו שכתוב, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יעלך, גם הלא. זהו שנאמר ליעקב שהוא הנפש האלוקית בלבד. שיעקב זה יוד עקב, ועליו נאמר יעקב חבל נחלתו, כי חלק הווי עמו, זאת אומרת, הנשמה יורדת למטה כמו חבל, היא יוצאת בתוך הגוף, בתוך המצרים, בתוך גלות מצרים, וכשאתה מתעורר בקריאת שמע, מי שמתעורר מהסיפור הזה זה בדרך כלל רק הנפש האלוקית. הנפש הבהמית במקרה הטוב נגררת אחריה. לא מפריע, זה המקרה הטוב. כמו שכתוב, היער ישראל תהיה גדולה אשר עשה השם במצרים. אשר עשה השם, שישראל בלבד, שהוא הנפש אלוקית. היער ישראל תהיה גדולה אשר עשה השם במצרים. למה כתוב במצרים? היה צריך להיות כתוב, אמרנו, למצרים. הם רואים את המצרים טובים. אז הם רואים, מה שעכשיו אנחנו רואים, גם זה בדיוק מה שהיה שם במצרים. זה גם זה היה מהקדוש ברוך הוא וגם מה שפה מהקדוש ברוך הוא. מעניין שהמצרים גם אומרים, השם נלחם להם במצרים. עכשיו הבינו שמה שעכשיו קורה, שאנחנו עומדים לטבוע, זה אותו השם שנלחם לנו במצרים. לא חידוש שלי, אבל לא זוכר מי, אבל זה היה צריך להיות כתוב, היה ישראל כל אשר עשה השם למצרים. כמו שכתוב, היה ישראל את היד הגדולה, אשר עשה השם. במצרים, אז הדיוק של אדמור הזקן, מי ראה? ויער ישראל. ישראל בלבד. מי פחד? מי ראה? ישראל. ישראל בלבד, שהוא הנפש האלוקית. ישראל עלה במחשבה, וישראל זאת תהיות לי ראש חולה. ישראל בלבד ראו את אשר עשה השם. כמו כן, בקריאת שמע, בחינת רצו יציאת מצרים מנל, ואהבת חולי, אינו אלא נפש אלוקית בלבד, אבל הנפש הבאמית, כל מקום. הוא רוצה לאכול כמעשה בהמה חולה. היה פה בכל זאת, כל המהלך של למען תדע, כי הנה השם בקרב הארץ, זה בכל זאת היה שהם גם יכירו בקדוש ברוך הוא. ועובדה שהם אומרים את זה בפסוק. גם, עוד שהיו המכות, מה אמרו, תרם תדע כי עבדה מצרים, וכולי וכולי. ופה הם בעצמם אומרים, אז היה פה... היה פה מהלך, אבל אנחנו עכשיו מדברים, עכשיו אנחנו מדברים על נפש אלוקית נפש בהמית, שבקריאת שמע בבוקר העבודה לא מספיקה. זאת אומרת, בעיקר מה שאתה מעורר את הנפש אלוקית, והנפש הבהמית היא בשאלה ממשיכה. זאת אומרת, יכול להיות שהיא מסכימה עכשיו, יכול להיות שבסדר, אין בעיה, אבל תגמור את התפילה. לא, ויאללה,
ארוחת בוקר, אני רוצה משהו... משהו טוב. משהו טוב, כן, אני אשכח שאני גם נמצאת פה, וצריך... אבל איפה שבאמית, מקום כמו הוא רוצה לאכול גם עשה בהמה חולה, לא רק לאכול, הוא רוצה חפריים. וכדי לקבל את התורה, שהוא גילוי רצונו יתברך כביכול למטה, הוא צריך להיות מקודם בחינת ביטול נפש הבאמית גם כן. ופה נכנס הספירת העומר לתמונה. זאת אומרת, יש פסח, יש שבועות. פסח זה רצו ושבועות זה שוב. פסח זה ואהבת. אבל אהבת הזה עדיין לא תפס את הנפש בהמית. כדי שהנפש בהמית תבוא לשוב של ביטול של חג השבועות, מתן תורה, צריך לעשות את העבודה של ספירת העומר. ופה נכנס לספירת העומר, שבתקופה של שבעה שבועות שמתעסקים עם הנפש בהמית. להכין אותה לקבל את התורה. זה בדיוק ההבדל, ובעומר מביאים את זה מהסעורים, שזה אוכל בהמה. בשבועות מביאים שני הלחם, שזה מחיטה, שזה מאכל אדם. שזה גם וגם. זה מהלך, לעבור ממאכל בהמה למאכל אדם. כן, כן, בהחלט. יצא לך טוב. והיינו, איך הסיפור הזה של ספירת העומר נכנס פה, איך זה יפעל ביטול בנפש הבהמית, איך אפשר להכין את הדבר הזה, בנפש הבהמית לקבל התורה? והיינו על ידי הנפת העומר וספירת העומר, שני עניינים. כמו שכתוב, והניף את העומר לפני השם, לרצונכם, ממחורת השבת, יניפנו הכהן. עכשיו הוא מתחיל להסביר. זה הפסוקים שמתחילים את העניין של ספירת העומר. ספירת העומר היא סופרת בעצם לקורבן העומר. קורבן העומר נקרא קורבן של תנופה, כן? תנופת, מניף אותו, הנפת העומר. זאת אומרת, שברגע ש... קוצרים את העומר, מביאים אותו לבית המקדש, ושם עושים מנו סולת, כן? עושים מנו קורבן, אז כהן צריך להניף את העומר, זה נקרא קורבן העומר, עומר התנופה זה נקרא, ויש ספירת העומר, אז הוא מסביר כך, כי הנה העומר, קורבן העומר, הוא מן השעורים, שהוא מאכל בהמה, זאת אומרת שבשדות עכשיו, השעורה מוכנה, ומלא קוצרים אותה, ומלא אפשר להתחיל לעבוד איתה. בוקר טוב. וזה היה לפני שבועיים. כן? זאת אומרת, פסח, זה הזמן שהסורים מוכנים, ולפני שסורים מוכנים, שאפשר לקצור אותם, צריך להביא אותם לבית המקדש, לעשות מהם קורבן. וקורבן העומר הוא קורבן מסעורים, וסעורים זה דווקא מאכל בהמה. אדם בדרך כלל לא אוכל סעורה. מי שאוכל סעורה זה בהמות. אמנם אפשר לעשות מסעורה גם לחם סעורים, אפשר לעשות מזה משקה טוב, אפשר לעשות הרבה דברים, בירה, כן, אבל באופן כללי זה מאכל בהמה. כמו שחיים אמר, שחיטה זה מאכל בהמה, אדם. כמו כן למעלה, שים לב עכשיו למהלך הבא, כמו כן למעלה, יש גם כן בהמה. קווקר זה שיבולת שועל. לא. זה סוג של דגן. לא דגן. אחד מחמשת מיני הדגן, זה שיבולת שועל. חמשת מיני הדגן מתחלקים לשני סוגים. יש פה גם הכי פחות גלוטן משאר הדברים, אבל עדיין זה נכון, זה דגן. חמץ, יהיה חמץ. בהחלט. יש בחמשת מיני דגן יש שני סוגים. יש חיטה וכוסמין מצד אחד, ומצד שני יש את השעורים, שיבולת שועל ושיפון. זה חמישה סוגים. אז העומר הוא מן השעורים, והוא מאכל בהמה. גם למעלה, בעולמות עליונים, יש בהמה. מה זה הבהמה? והוא המרכבה העליונה, פני אריה אל הימין, ופני השור מהשמאל. במרכבה העליונה אנחנו יודעים שיש חיות שנוסעות את המרכבה, ולחיות האלה, שזה מלאכים, יש פני אריה אל הימין, ופני השור מהשמאל. כי חיה בכלל בהמה. זאת אומרת, החיות שעליהן התורה מדברת כאן, הן כלולות במה שנקרא בהמה. הן גם יונקים, לא יודע איך זה נקרא, הן בהמה. כמו שכתוב, על הים שעשה שלמה, עומד על 12 בקר, שלושה פונים צפון, נחולי, שהיא המרכבה העליונה, והים עליהם מלמעלה, שהוא בחינת ים העליון, בחינת, בהמה רבה. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. דיברנו
דיברנו על זה כמה פעמים, ששלמה המלך בנה בבית המקדש מתקן להספקת מים בעזרה. במתקן הזה קראו לו הים שעשה שלמה. ים שלמה. מה זה הים שעשה שלמה? זה היה בעצם קונטיינר גדול של מים, כלי ענק של מים, שישב על 12 בקר. 12, קרא לזה פסלים, לא יודעת, פסלים, אבל כאילו, בצורת 12 בקר, שלוש מכל כיוון, סך כל 12, שלוש, והים רבץ עליהם. וזה בעצם מסמל את הבהמה, הים בדרך כלל מסמל את המלכות האצילות, והבקר את עולם הבריאה, שהוא מחולק לארבע קבוצות של מלאכים, ככה למדנו במאמר לא מזמן, אם אתה זוכר, בפסח, קריאת ים. יש בקיסריה מוזיאון. לא, לא, לא. מה? יש בקיסריה מוזיאון שהקימה משפחת רקנאטי, אלה של הבנק דיסקון, בכניסה הרחבה העצומה, יש בדיוק כזה. כן? 12 ראיות מסביב, ועל זה יושב. אז שאלתי שם את העובדת, היא אומרת, רגע, אתה לא יודע שכך שלמה המלך עשה? אז רגע, זה שריד של מה? של תקופת הרומי? לא, לא עשו את זה כשריד. אוקיי, אז פה הוא קורא לזה המרכבה העליונה, והים עליהם מלמעלה, שהוא בחינת ים העליון, והוא קורא לזה בחינת בהמה רבה, שם בן. אמרנו שם בן זה י' ק' ו' ק' שם השם, איכשהו מלא ב-ה' יוצא 52. בגימטריה. בגימטריה בהמה. בהמה זה גם 52. מם זה 40, ה' ו-ה' זה ביחד 10, זה 50, וב' זה 2. אז בגימטריה בהמה, שהוא שורש המרכבה בפני ארי יחוד. והמרכבה הנעל הוא שורש... הוא שורש, הוא מקור לכל הבהמות בעולם. וגם נפש הבהמית שלמטה, ממשכים ממנה. אוקיי? אז יש בהמה למעלה, ובהמה הרוחנית למעלה, משתלשל בנפשות של בהמות למטה. וסעורה, שזה מאכל בהמה. זאת אומרת, מה הבהמה העליונה אוכלת? שעור. כמו שהבהמה למטה אוכלת סעורים, גם הבהמה למעלה אוכלת סעורים. איזה סעורים אוכלת הבהמה למעלה? רוחנית. היא צריכה לאכול רוחניות. ורחוניות זה אותם ניסוצות שנפלו למטה. פה הוא קורא לזה סעורה, שאנחנו מעלים. סעורה זה שיעור A. המילה סעורה, תחלק אותה לשניים, היא צריכה שיעור A. והיינו מבירורים שלמטה, שנבררים ונכללים בבחינת בהמה רבה ענל, כמאמר יוצר משרתים, כתוב, יוצר משרתים ואשר משרתיו, נכון? אנחנו רואים בברכות קריאת שמע. תראה את זה היום בתפילה, תזכר בזה. יוצר משרתים שיש מלאכים שהם בטלים בכל יום, ונבלעים ונכללים מבחינת בהמה רבה הנעל. כמו המאכל שעורים שנבלע בבהמה שלמטה, וחוזרים ומתחדשים בכל יום חולה. זאת אומרת, יש תהליך שהוא כנראה גם לא רק תלוי בנו, אלא תהליך שקורה כל יום, שנבראים מלאכים, שנקראים יוצר משרתים, והם מתקללים אחר כך למעלה בבהמה רבה. ונבלעים ונכללים בבהמה רבה הנעל. וזה המזון הרוחני שצריכה בהמה רבה למעלה. וזהו יניפנו הכהן, דווקא הכהן הוא זה שמניף את הסעורים כלפי מעלה, שהוא בחינת חסד העליון, העלה את בחינת בהמה רבה הנעל. על ידי עומר, שעומר זה מסעורה, שיעור אי ענל. הוא מעלה את זה לפני הוויה, כלומר למעלה משם הוויה כנודע. וזהו ממחורת השבת ולא ממחורת יום טוב, שהוא למעלה מבחינת שבת ודי למבין. זאת אומרת, פה הוא מתרץ את אחד הקושיות המפורסמות, למה התורה אמרה ממחורת השבת, ספרתם לחרות ממחורת השבת, לכאורה יותר מתאים להגיד, ספרתם ממחורת היום טוב. היינו מבינים שמיד אחרי שמסתיים יום טוב הראשון של פסח, צריך לספור. למה תורה מרחת השבת ונתנה מקום לטעויות? כמו שהצדוקים אמרו שצריך לספור רק משבת בראשית.
כלומר, לא מפסח, אלא משבת, מחורת השבת. אז פה התירוץ שהאוטוש מביא פה, ודאי מבין בקצרה, כי במקום אחר הוא מרחיב, שזה מחורת השבת בא לרמז על דרגה של למעלה משבת. שבת זה דרגה של קדושה שקשורה לטבע, למעגל השבע. זה קדושה, יש שישת ימי חול, שישת ימי חול ויש שבת. שבת זה קדושה, אבל היא עדיין קשורה לתוך המערכת. ממחורת השבת מרמז על דרגה יותר גבוהה משבת. שהיא למעלה משבת, שמונה. שמשם הכוח שצריך לברר את הנפש בהמית, זה לא כוח של טבע. בטבע קשה לשנות הטבע. אתה צריך כוח מעל הטבע, שיעזור לך כדי לברר את הבהמה הזאת. ולכן כל ספירת העומר מתחיל ממקור של ממחורת השבת, יותר גבוה מהשבת, כדי שאתה תוכל לברר אותו. יש הסבר של המשך חוכמה, זאת אומרת, למה על השבת הראשונה, למה על היום טוב הראשון של פסח, התורה קוראת שבת, כי מה ההבדל בין שבת ליום טוב? שבתות, הקדוש ברוך הוא קבע מששת ימי בראשית, זה קביעה של הקדוש ברוך הוא. אחרי שלושה ימים, בא שבת. יום טוב, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח. אבל מה קרה בפסח הראשון? בפסח הראשון, הקדוש ברוך הוא קבע את זה. לכן זה דומה לשבת. לא אנחנו קבענו את הפסח הראשון, הקדוש ברוך הוא קבע. לכן זה נקרא שבת. מביא עוד דוגמה, שבשבת כתוב, אתם לא תצאו איש מפתח ביתו, ככה נאמר על שבת, וגם בפסח הראשון כתוב, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו. וככה משך חוכמה רואה את הקישור, למה התורה קבעה ליום טוב הראשון, ממחרת השבת, מה? שממחרת השבת זה הזמן לצאת מהגבלים. כן, אבל בפסח כתוב שלא יצאו, בזמן שהמשחית המשחית, נציין רק מה שהרבי אומר, שבשנה כמו שלנו, אז השנה שכולה... השנה, זה שנה כזאת היא שהרבי מציין את זה למעליותה, שלדעת כולם מתחילים לספור ממחרת השבת. כן. פסח יצא בשבת, ואז יצא שמוצאי שבת כולם סופרים, גם אותם אלה שטועים ואומרים שברכתם על שבת בראשית, גם הם סופרים ביחד, יש עניין של אחדות להיות ביחד. חיים לחיים, אנחנו רוצים להתחיל את התפילה, נכון?